העולם דורש צדק חברתי. אבל על איזה צדק אנחנו מדברים? על צדק לעצמנו, על צדק לקרובים לנו. גם כשאנחנו מרחיבים יותר את המעגלים לאוכלוסיות הקשות, המדוכאות, הזרות, אנחנו עדיין מדברים על מי שנראה כמונו, על בני האדם שבטווח הראייה שלנו. הדרישה לצדק צריכה להיות מופנית גם כלפי אחרים, החלשים מאיתנו, כלפי אלה שאינם יכולים לדרוש את הצדק עבור עצמם, ואין להם קול אחר מלבד הקול שלנו כדי להצילם. בעלי החיים נמצאים סביבנו בכל אשר נפנה, אבל אנחנו לא רואים ולא שומעים אותם. במקרה הרע, הם הפכו עבורנו לקניין, לרכוש. במקרה היותר גרוע, הם הפכו שקופים. אנחנו לובשים ונועלים חלקים מגופם ולא רואים אותם. אנחנו צופים בהם לשם השעשוע, בתוכניות הטלוויזיה, במרוצים, בקרקסים, בגני החיות, ולא רואים אותם. אנחנו מניחים אותם ואת תוצרי גופם בצלחות ובכוסות שלנו, ולא רואים אותם. אנחנו משתמשים בהם ככלי שרת, כפועלים, כמעבדת ניסויים חיה, ולא רואים אותם. אנחנו אפילו קוראים להם חברים שלנו לפעמים, אבל לא באמת רואים אותם. אני יודעת שזה ככה, כי גם אני לא ראיתי אותם. אבל הגיע הרגע בו בחרתי להסיר את מחסומי הראייה ולדרוש צדק, חופש וחיים לא רק עבורנו, אלא גם עבורם. בשבת 24 באוגוסט כולנו מסירים את מחסומי הראייה ומסתכלים לבעלי החיים בעיניים. יוצאים ב-8 בערב מסדרות רוטשילד פינת אלנבי תל אביב בצעדת ענק למען בעלי החיים. חפשו אותנו בפייסבוק. תסתכלו להם בעיניים.